לאיזה תת רמה עוד נגיע? אחים שלי. לאיזה עוד בושה נגיע ואיזה שפל עוד נגיע בדור הזה? לאיזה עוד גועל נפש אפשר להגיע בדור הזה? תענו לי. שהיום ילדים קטנים, נערים, בחורים, בחורות, ילדות, ואפילו מבוגרים, לצערי יושבים, רואים ושומעים 24/7 את הבית זנות הכי גדול שיש במדינה. בית זנות אחד גדול, כשמו האח הגדול, הפח הגדול. זה האח הכי סוטה, זה האח הכי מלוכלף, זה האח הכי משוגע, כמו שמו, אח. זה אח, זו מכה, מכת מדינה, מכה של כולנו. זו המכה הכי גדולה. אין מה שיותר מכאיב לקדוש ברוך הוא מהבית המלוכלך הזה. מי שצופה בזה הוא מלוכלך, מי שצופה בזה הוא חולה, מי שצופה בזה גורם לקדוש ברוך הוא לפגות. הוא חלק מזה. אין שם שום מוסר, שום ערכים, שום תוכן חינוכי, שום כבוד אחד לשני, שום אהבת חינם, שום דרך ארץ, שום צניעות, שום טהרה, שום קדושה, שום יהדות. ההפך תמצא שם. את כל החוסר כבוד, את כל החוסר בושה, את כל החוסר ערכים, את כל החוסר צניעות, את כל החוסר, את כל החוסר, רק לא להיות יהודים. אחד הדברים הכי מסריחים שיש זה הפח הזה, שכולו, כולו, כולו אנשים פרוצים, חסרי כבוד, פרוצות, גאוותנים, גאוותניות, תרתי משמע, סוטים, סוטות, חולים, חולות, תת רמה. הדבר הכי בזוי שיש היום במדינה, במסכים, שהילדים שלכם רואים, זה השפל הכי גדול בהיסטוריה היהודית, התוכנית הלא יהודית הזו. אבל אני מבטיח לכם שהיוצרים שלו והעובדים שלו וכל השותפים לתוכנית הזו, אני מבטיח לכם שהם ישלמו דין כבד מאוד בשמיים. הם ישלמו דין קשה מאוד.